בימים האחרונים הגדוד מסייע לצקח 188 בהתקפה שלו על שכונת סג'ריה. בין המשימות ירינו פגזי נפיץ ועשן לטובת ההתקפה של הכוחות ולטובת אש לחילוץ של כוחות שנתקלו בסמטאות של השכונה בירי של מחבלים ובירי RPG. לפני מספר ימים נכנסנו עם התותחים לתוך שכונת סג'ריה וביצענו ירי של פגזים על מטרות של תשתיות אויב, של בתים ממולכדים, של מחסני אמל"ח. סיימנו את המשימה, השמדנו מעל ל-20 מבנים ויצאנו חזרה לשטח הפריסה שלנו כדי להמשיך לסייע לכוחות.